הנה עוד כמה הערות על אבי גבאי, אלה ששכחו מה זה להיות יהודים ועובדות. העיסוק רק בשכחה היא דחק הצידה עוד כמה דברים מעניינים שאמר גבאי באותו מפגש בבאר שבע ובמפגשים אחרים שקיים לאחרונה ברחבי הארץ. אז הנה גבאי נוטל חצי משפט מדברים שנאמרו לפני 20 שנה בהקשר אחד ומגייס אותם לטובת הקשר אחר. ב-99 נתניהו אמר לרב כדורי, אמר לו באוזן ככה, והטלוויזיה קלטה את זה, אמר לו, השמאל שכח מה זה להיות יהודים. את יודעת מה השמאל עשה כתגובה לזה? שכח מה זה להיות יהודים. כאילו אמר, אוקיי, אתם אומרים את זה עלינו, אז אנחנו עכשיו רק ליברלים. זה לא נכון. אנחנו יהודים. ואנחנו כן צריכים לדבר על הערכים היהודיים שלנו, כי הערכים היהודיים שלנו, אני אומר לך באחריות, הם הבסיס לכל התורות שקמו אחר כך. אז מבלי לפגוע ברצון של גבאי להתמודד בכנות עם סוגיית השמאל ויחסו לדת ולמסורת, האם חצי הציטוט הזה מדבריו של נתניהו מלפני 20 שנה היה הדבר הנכון לעשות? כדי לענות על השאלה הזו צריך להיזכר בדברים המלאים שאמר אז נתניהו, או לכל הפחות בהקשר שבו נאמרו. זה השמאל. שכחו מה זה להיות יהודים. הם חושבים שאת הביטחון שלנו ישימו בידי הערבים. אז הנה עכשיו זה מול זה. גבאי מול נתניהו. השמאל שכחו מה זה להיות יהודים, וההמשך, הם חושבים הביטחון שלנו ישימו בידי הערבים. ערבים ידאגו, תן להם חלק מהארץ, והם ידאגו לנו. סוף ציטוט. כלומר, דבריו המקוריים של נתניהו בכלל לא מתייחסים לשאלת יחסו של השמאל לערכים דתיים. נתניהו דיבר אז על ביטחון. גבאי, כנראה מחוסר ידיעה, גם קשל בבדיקה פשוטה של עובדות, וגם נאלץ להתמודד כעת עם הביקורת שמותחת בו מבית על השימוש במשפט הזה של נתניהו. הנה איש העבודה, השר לשעבר אופיר פינס, שכותב היום, התאפקתי שבועות רבים, אבל אי אפשר עוד להכריש. האמת, אני בשוק מאבי גבאי, הוא חצוף. ההתבטאות האחרונה של גבאי, שחוזרת על דברי ההסתה של נתניהו נגדנו, חצתה כל קו אדום. נראה שגבאי, כדי להביא בוחרים מהימין, מוכן לדרוך עלינו, להשפיל ולהשמיץ. כמי שתמך בבחירתו, אני חש מרומה, מסכם פינס. גבאי חורש את הארץ במפגשים, והנה עוד דוגמה כיצד למפגשים האלה מתגנבים לפעמים פרטים שגבאי מציג בביטחון מלא כעובדות. אני יודע, הוא חוזר ואומר, אני הייתי שם. זה שעשו טקס ב10 מיליון שקל בשביל לשמוע נאומים של יושב ראש הכנסת וראש הממשלה, 10 מיליון שקל, לא דיברו. עכשיו אני אומר לך, אני עשיתי הרבה כנסים בחיים שלי. כנס כזה, את לוקחת איזה אמפיתיאטרון באפרת, בפה, בשם, 0.5 מיליון שקל גג. אבל בנו אצטדיון, פרקו אותו למחרת, כאילו הגיע ביונסה לישראל, בסדר? ב10 מיליון שקל. עכשיו זה לא הפריע לאף אחד. נשמע נורא. אז באמת יכול להיות שהטקס הזה עלה 10 מיליון שקלים, כל כך הרבה כסף על שני נאומים, כמו שאומר גבאי? הנה החלטת הממשלה מספר 2605 מאפריל האחרון, היא נוגעת לציון יובל לשחרור יהודה ושומרון, בנימין, הגולן והביקה, להזכיר לכולנו מפעל התיישבות שבו מתגוררים כיום למעלה מ0.5 מיליון ישראלים, הפקת אירועים, תרבות, מורשת ופעילויות לקהל הרחב, 10 מיליון שקלים למימון כל האירועים לאורך כל השנה. אז מה, שוב טעות בתום לב של גבאי שרצה להמחיש בזבוז שנוהגת בו הממשלה? האם הדוגמה הלא נכונה הזאת היא מקרית? אשרי המאמין. במקרה על הדרך היא גם משרתת את הדלגיטימציה למפעל ההתיישבות ביהודה ושומרון, והנה לכם קריצה קטנה של גבאי למצביעים מהשמאל. קודם קריצה לימין ועכשיו לשמאל. אבל השיא הוא ללא ספק בקטע הבא, גם הוא מהמפגש ההוא בבאר שבע. אתה גדל בבית כמו שלי, אתה לא חולם להיות ראש ממשלה. אתה מוכן להיות מספר 2? אני אומר לך עוד פעם, זה לא איזה משהו שגדלתי איתו. ברור שאני יכול להיות מספר 2, זה עניין של הציבור. אם תבחרו בי, אני אהיה מספר 1. אם לא תבחרו בי, אני לא אהיה מספר 1. אז על השמאל ששכח מה זה להיות יהודי, אולי עוד יסלחו לגבאי. אבל עכשיו, לך תשכנע את הציבור שאתה הכי, אבל הכי מתאים להיות ראש ממשלה, אחרי שהצהרת מראש שאתה מוכן להיות מספר 2 של מישהו אחר.